הוא יכול לכעוס, מה, מותר לה לבוא, כרמל, מה, אסור לה לבוא. אזרחית באה לשוק ורוצה לבקר בשוק, מה הקשר? וואלה יופי. מה זה ראש העיר? מה הקשר? מה שייך לראש העיר? מה קשור ראש העיר? תיכנס לפה ויעשו לכבוד כאן. מה הקשר ראש העיר? ראש העיר נעליים. איפה אתה בתור שוטר? אז אם ככה אתה לא מכובד. אתה לא מכובד. למה באתם? למה באתם? תבוא, בלי להתאם עם אף אחד. מה זה להתאם? מה זה? דיקטטורה? מה זה? שוק של אבא של מישהו? אני יודע. עזרה, אבל רוצה לעבור סטויר בשוק. מה זה הדבר הזה? אתה תגיד להם לא להיכנס? אחרת, אבל... אתה לא מכובד. מה זה הפרטה הזאת? אז תכבד אותי גם. לא צריך להתאם עם אף אחד. זה לא מכובד. אתה יודע.